כן. אני לא רציתי לשאול. מה אתה שואל אותי בתור מומחה? אני פודד עדיף שלך. רגע! קשה. שבת בערוץ 24. סבבה. פותחים את הבוקר עם האנשים הכי מצחיקים בישראל. איזה וואו. שיגעות. מדוע אתה צוחק? אני עארף, העולם מצחיק, הסוחקי. חצי בחצי. בסדר. שבת בבוקר, הגשש החיוור, ארץ נהדרת. כל שבת החל מ-11 בערוץ 24 החדש. 24. אתה הבנת את זה, ברור?